ליקוטי אמרים, ספרם של בינונים, ליקוטי אמרים, ספרם של בינונים. אחיי ורעיי, אנחנו לומדים היום את התניא השייך לו' טבת, ואנחנו נמצאים בפרק ז' בסופו, מעמוד י"ב, במילים אח החיות שבטיפות. דיברנו שקליפת נוגה, שזה האנרגיה הניוטרלית, הפרווה, היא ניתנת להטייה, או שאנחנו מתאים אותה לקדושה, כמו אכילה לשם שמיים, או שאנחנו מתאים אותה לשלושת הקליפות הטמאות. יש איזושהי התנהגות שיש לה תכונות מיוחדות, וזה נוגע בעיקר לגברים. אח החיות שבטיפות זרע שיצאו ממנו לבטלה, אב שנרדה ונכללה בשלוש קליפות הטמאות, הזרע לבטלה נקלט בתוך, לא נקלט, סליחה, ירד ונכלל בשלוש קליפות הטמאות, הרי זה עולה משם בתשובה נכונה. לא צריך תשובה מאהבה וכרשפייש, אלא תשובה רגילה. טוב, גם תשובה רגילה זה מדרגה טובה, אבל מספיק תשובה רגילה. ובכוונה עצומה בקריאת שמה של המיטה. היצא, להגיד קריאת שמה על המיטה, בכוונה עצומה, כנודע מאריזה, ומרומז בגמרא, שכתוב בגמרא, כל הקורא קריאת שמע על מיטתו, כאילו אוחז חרב של שתי פיות. יש חרב כפיות, זה חרב שהיא חדה משני הצדדים, שעם חוד אחד להרוג גופות החיצוינים שנעשו לבוש לחיות שבטיפות, הטיפות לא הולכות סתם לאיבוד, אלא יש להם אנרגיה, יכולת לחיות. אז על הטיפות האלו מתלבשות חיצוינים, רוחות, שדים, טומאה. ועל ידי קריאת שמע של המיטה, עולה החיות מהם כידוע ליותר חן. מוצאים להם את הנשמה על ידי קריאת שמע. ולכן לא הוזכר עוון זרע לבטלה בתורה בכלל ביות אסורות. הלא תורה מונה את כל הביות האסורות. אז למה היא לא מונה את הוצאת זרע לבטלה? אף, שימו לב, פה יש חידוש. חידוש מפחיד, אף שחמור מהם וגדול אבונו בבחינת הגדלות וריבוי התומה והקליפות שמוליד ומרבה ממאוד מאוד בהוצאת זרע לבטלה, יותר מביות אסורות. הוצאת זרע לבטלה מרבה תומה, מוליד, אבל מה הוא מוליד? רוחות, תמאות, שדים. אז זה יותר חמור מביות אסורות. רק מה ההבדל? רק שבביות אסורות מוסיף כוח וחיות בקליפה טמאה ביותר. ביות האסורות נשארות תקועות למטה בקליפה, בקליפה התחתונה משלושת קליפות הטמאות, עד שאינו יכול לעלות משם החיות בתשובה. בגלל שבביות אסורות הלו יש גם נקבה. והנקבה היא קולטת, הנקבה של הסטרחה קולטת את הזרע הזה, את האנרגיה הזאת, ולא נותנת לו לעלות. יש פה אגב, מפני שנקלטה ביסוד דנוקבה, דקליפה המקבלת וקולטת החיות מהקדושה, מה שאין כן בזרע לבטלה, שאין שם בחינת נוקבה. זאת אומרת, זה ירד לשם, אבל אין מי שיתפוס אותו.
שאין שם בחינת נוקבה דקליפה, רק שכוחותיה וחילותיה מלבישים לחיות שבטיפות כידוע לידי חיות. שוב, גם ביות אסורות, אלא אם כן יעשה תשובה מאהבה רבה כל כך, עד שזדונות נעשו לו כזכויות. זאת אומרת, שיש בכל זאת דרך לחזור בתשובה, אבל למרות שהוא חוזר בתשובה, אבל ואפילו שבתשובה מאהבה, אבל הוא לא יכול לשחרר עדיין, בביות אסורות הוא לא יכול לשחרר עדיין את הרע שהוא עשה, את האנרגיה שהוא השקיע. למה? כי הוא לא יכול לצאת משם. כאילו נולד, אחד בא על אשת איש ונולד ממזר, אז הוא כבר לא יכול להוציא אותו. גם אם הוא חוזר, עושה תשובה מאהבה, הממזר קיים. ובזה יובן מה אמר הזל, איזה הוא מעובד שלא יוכל לתקון, זה שבא על הערבה והוליד ממנה ממזר. שאז גם אם יעשה תשובה גדולה כל כך, יהיה אפשר לו לעלות החיות לקדושה. מאחר שכבר ירדה לעולם הזה מתלבשה בגוף בשר ודם. אבל בטיפות זרע לבטלה יש שחרור, יש עיצה, תשובה מאהבה, אפילו לא תשובה מאהבה, אלא קריאת שמע על המיטה בהתרכזות רבה, בהתלהבות רבה. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. שמע ישראל, השם אלוקינו.